מקדונלד עכשיו עם הכדור, שחרר את נדב אינפלד, לנרד אפמן, ובמהלך הזה יסל וגם עבירה. מהלך יפה של מכבי תל אביב, נדב רושם את האסיסט, אפמן את הנקודות. בלמים של ביתר ירושלים, איך מונים כדור משחקן, הגנה של מכבי תל אביב בהדקה האחרונה השתפרה, וכשאתה שומר טוב, אתה רץ למתפרצות, מכבי תל אביב כבר ביתר. למנוע פגיעה בו בטור שלט, מספר 9 על המגרש, כדור חוזר עכשיו של... הנה, עבירה שלישית של בורשטיין עכשיו. עזר עכשיו. מספר 12, פאפה יואקים שמאבד את הכדור עכשיו, בדרך שרפ בריץ למתפרצת. ובחירה לא נכונה של דרק שרפ במקרה הזה. הכדור יהיה של מכבי תל אביב, נקי. עכשיו גור שלף. אל בריסקר. בריסקר יפה, תפיסה ונקודות ראשונות למרק בריסקר במשחק. עוד מעט תיכנס לדב אלפלד, כמו שראיתם, 30. ומירקו נובוסל בקונה, מגדולי המאמנים של הכדורסל הקרואטי. שר הספורט הקרואטי, היום בעמדת משקיף בסופרוליג. הוא של צ'ורצ'יץ', יש תקורות לצ'ורצ'יץ', יש גם עבירה של מספר 12, פאפה יואקים, וצ'ורצ'יץ' יכול להשלים 3 פלט. אחת משתיים עכשיו לנית אפמן, 35-36 נקודות לנית אפמן, עוד מעט המאמן היווני מכניס מחדש את פפדופולוס, אני לא כך מבין למה הוא היה על הספסל, הנה נקודות של מספר 12, פאפה יואקים, 35-30, באיזה מרחק, גם לא היה מי יודע מה הלך הזמן על השעון, עכשיו מקדונלד, גור שלף, הולך פנימה, משחרר את נית אפמן, ועכשיו בנדב אינפלד. תקופה מסודרת למכבי תל אביב, אנטוני פארקר. וואו! הקהל חוגג פארקר וחוגג בגדול. זה צריך לרדת למקלטים אחרי דנק הזה. שני שחקנים של הרקליס מנסים לחסום אותו, אבל מה זה מנסים? כי הוא עובר בין שניהם, עולה לשמיים, סל גדול, יש גם עבירה, זה אנטוני פארקר, שכל אירופה לומדת להכיר אותו. והכדור עכשיו של מכבי תל אביב, נייט אפמן לוקח את הכדור ועושה את הנקודות. מכבי תל אביב משחקת למעלה ומשחקת למעלה, למטה, על הפרקט ובגבעים. הוא בסלוניקי, זה אני מבטיח לך. צריכים לחזור לימים הגדולים של האריס בשביל לזכור איך על כל כך צבעוני. כדור של מספר הבא, קמריוטיס עכשיו. מכבי תל אביב שומרת. והשלשה הזאת של דיאנטידיס. עוד התקפה אחת למכבי ברבע השני. יתרון של מכבי תל אביב עכשיו 12 נקודות. ילך עכשיו על זריקה אחת. פארקר, אפמן, אנפל, מקדונלד וגור שלף בחמישייה של מכבי תל אביב לקראת סיום המחצית הראשונה. אגב, האיש מוביל את ההתקפה הזאת של מכבי תל אביב. משחרר את מקדונלד, מקדונלד זורק ופוגע. בדיוק כמו שמכבי תל אביב רצתה, התקפה האחרונה עם נקודות. 50-36, 50 נקודות קולה מכבי תל אביב במחצית, 36 נקודות קולה הרקליס. מספר 15, קרסף, מקדונלד האיש לוחץ עליו, קציבריטס מספר 10, וכדור של מכבי תל אביב, מתפרצת ראשונה, מקדונלד. שוב בזה מתפרצת, 52, 12 נקודות למקדונלד, ועכשיו בראש רשימה. עוד המשחק הגנה יוצא מן הכלל, גור שלף מונע את הכדור. הכדור עכשיו של מקדונלד. פארקר, עכשיו נייט הפמן, גור שלף רושם לעצמו את האסיסט הזה. מכבי תל אביב, אני חשבתי ששחקן מסוגו של מרקוס בראון מתאים יותר למכבי תל אביב, כי לא האמנתי שמקדונלד מסוגל לחזור על עונה כמו העונה שעברה, אבל פארקר מראה שבמכבי תל אביב נעשית עבודה מקצועית יוצאת מהכלל, וכל התשפחות מגיעות בעיקר לדייוויד בלאק ופיני גרסון. בריסקר נפרד מהמשחק, כי יש פה עכשיו את העבירה החמישית. לא שווה את $700,000 שהרקליס שילמה עליו השנה. מה שאתה יכול לראות, שכמו שפיני גרשון חושב על טל בורשטיין, חושב ארמניס על דיאמנטידיס, ונותן לו הרבה מאוד דקות משחק וגם בצדק. כן, בכלל, כל היוונים, אתה רואה יש מגמה בכדורסל היווני שהצעירים, פוציס בפנטינאיקוס, דיקודיס, והרבה שחקנים מקבלים הרבה דקות, וזה בסוף ישתלם לכדור. בורשטיין מקבל את הכדור, משחרר לשאפ.
עכשיו עושה לו שם טיול מתחת לסל. וגור שלף הולך פנימה. אולי עכשיו דרך שעה. האיש הזה מודיע הביתה. בשעה טובה, שלשה של מכבי תל אביב. והוא לא יודע מה יהיה בדיוק במאי, אבל מכבי תל אביב. עדיין מקדונלד, 7 שניות על שעון הזריקות. קורצ'יץ' משחרר לדרך שעה. לשלוש. סארף עם השלשה השנייה שלו במשחק מגיע למאזן של 10 נקודות ומכבי תל אביב שוב ביתרון של 20. 3 דקות אלה סביון ניסה ללכת על פפדופולו, זה לא פשוט, גם לסחקנים צעדים, צעדים, צעדים כדור עובר למכבי תל אביב ועוד איבוד כדור, כמה? 26 איבודי כדור להרקליס. כמה היה לאורטז? לא שברו את השיא של אורטז, 27, אבל עוד 50 שניות הוא אפשר להיות אופטימי. כן. שהוא רוצה. לא, בפארקה לא הייתה. לא, אבל מקדונלד, מקדונלד בשום ספק את המשחק טוב כאן. טוב, אני הולך על נדב NFL. גם אני, אבל זה לא עוזר, אני גם לפני שבוע, אופה. אתה לוקח את זה אישית, רייף העניין הזה? אני לוקח את זה אישית, כן. זה פגיעה אישית. 95-71, ורדוביץ' גם רושם לעצמו נקודות במשחק הזה. 24 נקודות יתרון למכבי תל אביב. צעדים, ועוד שתי שניות למכבי תל אביב לנסות לעשות עוד סל אחד. פיני רוצה תרגיל. לזרוק למעלה, הוא אומר להם. צ'וצ'יץ' מקבל את הכדור, זורק מחצי מגרש, בוא נראה מה קורה עם הכדור הזה. 95-71, ניצחון לזכותה של מכבי תל אביב מול הרקליס. הסתיים השלב המוקדם, הסתיים משחקי הבית של מכבי תל אביב במאזן מושלם של ניצחונות. הנה רשימת הקלעים, הפמן בסופו של דבר עם 17 נקודות, מקדונלד עם 16, שארף עם 13, פארקר עם 13, נדב עם 10. נראה בהתקפה, אבל בסך הכל נדב עושה עבודה אפורה וקשה. תאמינו לי שבחלק מהעונה, איך שהוא שיחק, הווידאו, המערכת קולנוע, קטן על הפרסים שהוא צריך לקבל. המשחק הזה זה משחק שאתה חייב להעביר. מכבי תל אביב כבר השליחה לעצמה את המקום הראשון. זה משחק שהשננות זה האויב הכי גדול שלך. תראה, אנחנו צריכים לעשות את הממוצעים שלנו קודם כל. גם בהתקפה וגם בהגנה, ואנחנו צריכים לשמח בחג הזה את כל האנשים. באו לכאן 10,000 איש, לא נשאר פה כרטיס היום. אנשים באו בלונים. ראית את התנועות של הקהל, ראית את הרצון שלהם שנשחק טוב. היה פה דנק מעולם אחר, שתאמין לי, אני כבר מאמן הרבה זמן. רציתי לפרוש אחרי הדנק של אנטוני, חבל על הזמן, השלושה גבוהים, דפק משהו מהסרטים. אז מה אנחנו צריכים, תגיד? צריכים שבני יהודה ינצחו בשבת, והחגיגה תהיה מושלמת, משחק עונה. צריך שמכבי תעבור את ההצלבה, ואנחנו מדברים את ההצלבה, ההצלבה הראשונה שבדרך, ולפני שאתה עונה לי, מי היריבה שאתה מעדיף בשלב הבא בשלב ההצלבה? האמת היא שזה לא תלוי בי. אם אני רוצה את הליטאים, זה לא יעזור לי הרבה. להערכתי דווקא האיטלקים יעלו. זה מבחינתך הקבוצה יותר מסוכנת. תראה, אנחנו צריכים להתחיל לדבר על זה, כי המשחק בבלגרד הוא לפרוטוקול בלבד מבחינתך. זה נכון. אני חושב שסצנה קבוצה יותר קשה. כדורסל האיטלקי היום יותר קשה. לראיה, פזרו שמשחקת בבית שלנו, במקום הרביעי או חמישי, ניצחה את פאף בולוניה השבוע. ואני חושב שמשחק תמיד יותר קשה נגד קבוצה איטלקית מאשר נגד קבוצה ליטאית. במיוחד שאני חושב שחסר להם שחקן אחד דומיננטי. פיני, יש עוד נקודה שלא נגענו בה. אמנם טל בורשטיין, המשחק הזה לא בלט כמו המשחק נגד אורטז בשבוע שעבר, אבל אתה בהחלט מרוצה ממה שאתה רואה ממנו על הפרקט. תראה, אני מרוצה ממה שאני רואה את הקבוצה, זה מה שחשוב. אנחנו עוצרים קבוצות טובות סביב ה-70 נקודות, זה כמו 60 בשנה שעברה. אנחנו קולים הכי הרבה בליגה האירופאית. מבחינה התקפית אנחנו משחקים יפה, גם למרות שיש דקות פה ושם שהן דקות לא קלות. זה כדורסל שאנחנו צריכים לשחק. עם הכדורסל הזה צריך להגיע לפיינל פור, ואולי גם יותר מזה. אתה תדבר על המקום השמיני, אבל אני כבר מסתכל על הצד השני, על המקום הרביעי. יכול מאוד להיות שפנתנייקוס יהיו רביעים בצד השני, בשלב השני. ובכל מקרה, ההצלבות הולכות להיות קלות. זה שיש לנו יתרון בדיוק, עם ה-10,000 איש האלה. אנחנו זוכרים את השנה שעברה גם, להזכיר לך, בולוניה. כן, זה משמעותי. אבל אני מקווה מאוד שאנחנו נגיע לפיינל פור, ואני מקווה מאוד שהכדורסל שאנחנו מראים היום
ייראה יותר טוב לקראת הסוף. פיני, לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך על איחוד הליגות, המתקרב ובא כנראה, שוב נסייג את הדברים, כנראה ביום שלישי יש פגישה מחרת במינכן, מה אתה חושב על זה? תראה, אני חושב שאין 44 קבוצות טובות באירופה. אני מעריך שזה בסופו של דבר... בת כמה חמתך? אני מעריך שבסופו של דבר בגלל התחייבויות קודמות יהיו 32 קבוצות, שזה גם הרבה. 24 באירופה זה יפה. בשלבים הסופיים, כמו שעכשיו, 16. זהו, כמובן שקבוצות כמו אוברנסה וקבוצות כאלה, או פרנקפורט, לא צריכים להיות בליגה הזאת, או סן פטרבורג. אבל יש בפירוש 3-4 איטלקיות טובות, שתי ישראליות, 3-4 טורקיות טובות, 3-4 ספרדיות טובות, יש 2-3 צרפתיות טובות, יש 15-16 קבוצות טובות שצריכות להיות בסופרוליג, ואני מקווה שיעשו את זה. ומה אנחנו צריכים? שיהיה מלא בכל אירופה, כמו שפה, זה מה שחשוב, כי בסך הכל אנחנו משחקים בשביל הקהל. פיני גרשון, בהצלחה בשבוע הבא, אני יודע שהמחשבות כבר על ההצלבה, שלך חג פורים שמח. אורי. פורים שמח לכולם. כן, תודה.